יש משהו בחומר הזה שהוא יוצא דופן. הוא גם מחזיק תכונות כמו שבירות, כמו נפיצות, יש בו את השקיפות. אני חושבת שזה בעצם החומר היחיד שיש בו גם הרבה מאוד יופי ושבר בעת ובעונה אחת, שזה משהו שהוא באמת יוצא דופן. ובתערוכה הזאת אנחנו בעצם מותחות בדיוק את הגבול הזה שבין היופי לבין השבר. הכל התחיל בעצם מדיאלוג עם האוצרת רותי, של איך אנחנו בעצם יכולות לשלב את העשייה שלי עם החלל של הזכוכית העתיקה, עם כל המוצגים, ובעצם ההחלטה המשמעותית הייתה להשתמש בגושים עתיקים. אז הגושים לוקטו מאזור שהוא בעצם היה אזור גדול של תעשייה של כבשנים שייצרו זכוכית. באזור אפולוניה, מה שהוא היום אזור הרצליה. מדובר על התקופה הביזנטית, שזה המאה השישית, שביעית לספירה. אז התהליך עבודה כלל בעצם לברור מתוך הגושים הקיימים, בעצם להעמיס אותם בלהבה, למתוח אותם למוט ולעבוד איתם. שיטת העבודה המרכזית שלי היא בעצם עבודה עם מבער. זה אומר שחמצן וגז מתחברים ומייצרים להבה מאוד חמה, שבתוכה אני מפסלת עם הזכוכית. המבער זה איזושהי טכניקה שאפשר מאוד להתקרב אל הזכוכית מבחינתי, כי מה שקצת מתסכל זה שבזכוכית החמה אי אפשר לגעת. בתערוכה פה בעצם יש שילוב של עבודה גם עם הגושים וגם עם מוטות של זכוכית שהיא עכשווית. ההחלטה לעבוד בניפוח, שזו טכניקה שאני בדרך כלל לא עובדת איתה, נבעה מתוך העובדה שהעדות הכי קדומה לניפוח זכוכית התגלתה דווקא אצלנו במאה הראשונה לפני הספירה באזור ירושלים. הנושא המרכזי שמעסיק אותי כאומנית הוא בעצם הטבע, ואני עובדת הרבה מאוד עם צמחייה וחרקים. מה שאני עושה ביצירה שלי זה שאני בעצם לוקחת את הצמחים האלה שאנחנו רואים אותם ביום-יום, ואני מוציאה אותם אולי מהמקום האנונימי שלהם ונותנת להם איזושהי במה. הם הופכים להיות משהו אחר לגמרי. קודם כל הם קפואים, הם מנותקים בעצם מהאדמה, הם מאוד מאוד שבירים, ואני חושבת שזה מייצר איזושהי תגובה אצל הצופה של התחושה הזאת מול משהו שהוא מאוד שביר. ליד דם המכבים נמצא מעגל הצרעות. הצירעה היא יצור שאנחנו רואים אותו בכל מיני הקשרים, גם כיצור יותר תוקפני, גם הקשר שלה למקום, אנחנו בעצם יודעים שהייתה קיימת פה ממקורות קדומים בתקופה כבר פרה-היסטורית. מוטיב המעגל הוא מאוד משמעותי אצלי ביצירה. אני רואה במעגל סוג של שלמות, סוג של צורה שהיא גם יש בה משהו שהוא מנחם, וגם יש בה משהו שהוא מעין כוח מגי. הרבה פעמים אני לוקחת ורותמת בעצם את הצמחים לסוג של מעגל. בתערוכה יש בעצם מהלך שהוא מעגלי, ושהצופה בעצם הולך בתוך איזשהו מעגל של זמן, גם בין הזמן ההיסטורי, הקדום, לזמן העכשווי, וגם בצמחים עצמם אנחנו רואים תקופות זמן שונות. יש צמחים שהם בתקופת הנבילה, יש קמילה, יש לבלוב, יש פריחה. אני חושבת שזה רגע די חד פעמי, כי קודם כל אין לנו את זה כחומר גלם נגיש, זה משהו שהוא בעצם נוצר ממש בתוך החיבור הזה לתערוכה, וזה סוג של מהלך שהוא בעצם חד פעמי, ומאוד מאוד מרגש בשבילי כיוצרת בזכוכית, שעובדת כבר מעל 2 עשורים עם החומר הזה, ואני כל הזמן מנסה למצוא בו דברים חדשים, פתאום לקבל את הגילוי הזה דווקא ממקום שהוא כל כך עתיק, ולעשות פה איזשהו חיבור שהוא סגירת מעגל בשבילי, גם מבחינת המיקום של ירושלים, וגם מבחינת ההיסטוריה הקולקטיבית והאישית שלי. זה תהליך מאוד מרגש. את התערוכה אנחנו מסיימות בעבודה שהיא בעצם בשבילי מדברת על כל המצב הנוכחי, כי זה בעצם פרח שהוא מנופץ. עכשיו, רק הזכוכית יכולה לייצר מהלך כזה של התנפצות בעצם, ושל יופי שהוא מחובר גם לשבר בצורה כל כך חזקה.